טוב, אז מה קורה חברים? נכון, בעוד סרטון חדש. בסרטון אני אודיע לכם על הגרלה מטורפת שהולכת להיות בערוץ על 2,000 ינומים, כמו שהבטחתי לכם בסרטון הקודם. לפני זה 3 סרטונים, 4 סרטונים. אמרתי לכם שאם נגיע ל-1,500 לייקים יהיה לכם הגרלה על 2,000 יהלומים של 350 שקל. איך אני אעביר את הכסף? בפייפל חבר'ה. זאת אומרת שאם אתם לא רוצים להשתמש בזה רק לימים, אתם יכולים לקנות עם זה V-Bucks. יכולים לקנות את זה מה שאתם רוצים, זה 350 שקל ליוצא. אני אעביר את זה לפייפל חבר'ה. אז כן, זו תהיה הגרלה לכל מי שרשום נתן סאב והפעיל את הפעמון חבר'ה. אז כן, רק כל מי שנתן סאב, הפעיל את הפעמון ונתן לייק ישתתף בהגרלה חבר'ה. אז כן, אני ראיתי בתגובות שרשמתם לי שזה לא עובד השיטה הזאת חבר'ה. אני לא המצאתי את השיטה הזאת. יש סרטון ביוטיוב באנגלית ומסביר על איך להשיג את השיטה, איך להשיג איזה שחקן שתרצו, ואמרתי להם שאני אספר לכם את זה. אני לא ניסיתי את זה אישית, אבל כאילו לא אני אעלה סרטון שאני מנסה את זה חבר'ה. מי שלא הבין, הם פשוט הולכים לשלוש קווים באמצע, 3 קווים שלמעלה בצד שמאל, ולוחצים על זה. אחרי זה אתם לוחצים על help and support, וזהו חבר'ה, זהו. לא כל כך קשה חבר'ה. וגם בסרטון הקודם ראיתם שהפעל טיול בטעות על איזה מישהי, על איזה שחקן, נראה לי על פם, נראה לי זה היה. אז חבר'ה, אני פשוט, בגלל שאני שחקן טלפון בכללי, אני משחק בזה בטלפון, ואני פשוט אצלם לכם את זה דרך המחשב, כי אין תוכנת צילום טובה מספיק. אז אני הבנתי את זה. אתם לא צריכים לרשום את זה מלא פעמים בתגובות. וכן, כל מי שרשם שזה לא עבד לו חבר'ה, אני ממש מצטער, נסו את זה שוב. וכן, אני עושה את הגרלות בשבילכם. אם נגיע לסרטון ל-1,000 לייקים, אז הגרלה תתקיים, אם לא אז לא. וזה, מי שרוצה להשתתף, זה ממש פשוט, לתת לייק, סאב, להפעיל את הפעמון ולרשום בתגובות שעשיתם את זה חבר'ה. כל מי שרשם תגובות רעות בסרטון הקודם פשוט קיבל בן. תלוי איזה תגובות, אם זה תגובות של לקלל ודברים כאלה, הוא קיבל בן, שתהיו בעניין. אז אני אוריד את הבן הזה לחלק מהאנשים, כל מי שאני אראה שבאמת משהו רשם זה לא הכי גרוע, ולחלק אני כן ישיר. זאת אומרת שהרוב כן יכול להשתתף. וכן חבר'ה, באמת אני מקווה שתהנו מהגרלה הזאת, ובאמת אני מקווה שתפרגנו לי, כי זה באמת עוזר לי מאוד חברים. בואו ננסה להגיע ל-1,000 לייקים בסרטון הזה. אם לא נגיע ל-1,000 לייקים לא תתקיים הגרלה, אז זה ממש קל להגיע ל-1,000 לייקים. פשוט תשתפו את הסרטון לחבר שלכם, זה ממש קל חבר'ה. אנחנו עוד מעט 4,000 סאבים, שאני ממש מעריך את זה, זה מטורף. לא מאמין שנגיע לזה כל כך מהר חבר'ה, אבל כן, הצלחנו להגיע לזה, אז למה לא? הנה ראיתם, עכשיו מילאתי לי HP וגם לחברים שלי, אז למה לא? נלך אליהם מהצד השני אחי, אל תדפו. חבר'ה, מישהו רשם לי גם בתגובות, אם אתה יכול להשיג איזה סקיני שאתה רוצה, למה שאתה משחק עם פוקו אחי? אני חולה על פוקו, זה דבר ראשון, יש לי הרבה סקינים, אתם יכולים לראות. ועדיין לא ניסיתי את השיטה הזאת הכי אישית, אני עדיין לא ניסיתי, פשוט רציתי לראות לכם את זה כמה שיותר מהר, שלא יבטלו את השיטה הזאת או דברים כאלה. וכן חבר'ה, היו סרטונים שנגיד הייתי מלא לכם איך להשיג סקין בחינם, הייתי פשוט מבקש מהם, זה שיטת בקשה שהיו מסבירים איך לבקש בזה ביוטיוב. אז כן חברים, אני מקווה שנהנתם בסרטון. עוד פעם, בשביל להיכנס לגרלה ממש קל, לתת לייק, להפעיל את הפעמון ולרשום בתגובות שעשיתם את זה. אני בודק את זה כמובן חברים, אתם לא יכולים סתם לרשום ולעבוד עליי, כי אני בודק את זה. בואו נפתח כאן את התיבות, סבבה. אם אתם רוצים גם שנעשה פתיחת תיבות, בואו ננסה להגיע ל2,000 לייקים. אני יודע שזה תחום ממש מטורף, אבל אנחנו יכולים להגיע לזה. אני אעשה לכם פתיחת תיבות מאוד גדולה אפילו, וכן, זה יהיה מגניב, למה לא חבר'ה? אז כן, עוד פעם, הגרלה הולכת להתקיים, זה יהיה מטורף, על 2,000 יהלומים, פאקינג 2,000 יהלומים חבר'ה, 350 שקל, לא יודע איך אני עושה את זה, אף פעם לא אמרתי שאני אעשה דבר כזה, אבל כן, אני עושה את זה חבר'ה. זה יהיה מטורף, אז בואו באמת תפרגנו לי, זה עוזר לי מאוד חברים. תרשם, אני קורא כל תגובה מה שאתם רושמים, גם את התגובות הרעות לצערי, אבל כן, לא נורא. כל מי שרושם תגובה רעה, עכשיו שמתי את זה אוטומטית, רשמתי את כל הקללות שאני מכיר, וכל מי שרושם את הקללות ודברים כאלה אוטומטית מקבל בן מהערוץ, אני מחכת להודעה, וזהו, הוא לא יכול לרשום שום דבר בערוץ. אחרי נראה לי 2 או 3 חודשים רק יורד הבן חבר'ה, תלוי איזה בן, אם זה מהלייב או משהו אחר.
אז כן חברים, אני מקווה שנהייתם לסרטון, לא לשכוח לפרגן בסאב ובלייק, זה עוזר מאוד, ויאללה ביי.